часть выкрикиваемых фраз. Непереводимая игра слов. Некоторые из них даже я. Шалом лахем. Ихэм дима, бибой фу. Вполне сходно. Даем нахуй, это гиргуа. Слайд. Всем левер заняла. אז איך עושים את זה? זה לא קשה כמו שזה נראה. אוקיי? אנחנו נתחיל בשלב מספר 1, התרגול. שימו לב. אנחנו מתחילים מהמצב הזה, ומחזקים את הידיים. זורקים את הידיים לצד אחד ואז לצד שני. זה מהמצב הזה. זורקים. זורקים. שוב פעם, זריקה, שני הידיים, זריקה. שלב מספר 2, מכאן חוקים עם שני הידיים, תוך כדי בועטים עם שני הרגליים למעלה, גבוה. שימו לב, זריקה, איתה. אוקיי, שלב מספר 3, אחרי שלמדנו לעשות את הסווייפ, עם שתי רגליים, אנחנו עוברים לסווייפ עם רגל אחת. שימו לב. עד עכשיו, כשזרקנו את הידיים, בעטנו עם שתי רגליים. עכשיו אנחנו עושים דבר טיפה שונה. עם הרגל הזאת, רגל ימנית, אנחנו ממשיכים לעשות את אותו הדבר. רגל שמאל שלנו נותנת בעיטה לצד נגדי. שימו לב, זה מאוד חשוב. כשאנחנו זורקים את הידיים, רגל שמאל שלנו נותנת בעיטה דווקא לצד השני. אוקיי, אז אנחנו זורקים לכאן, והבעיטה באה לצד שני. הבעיטה הזאת למעשה מוסיפה לנו את הסיבוב, שהסווייפ נהיה בסיבוב. שימו לב. זורקים, בועטים. בועטים גבוה חזק. אוקיי? בואו אני אראה לכם איך זה נראה. אחד. עכשיו מה שנשאר זה לעבוד על זה שפשוט הרגע שאנחנו בועטים איתה תמשיך להיות למעלה, אוקיי? שלא תיגע ברצפה, שאנחנו נעשה אחד אחרי השני בלי לעשות את ההפסקה הזאת שאנחנו שמים את שני הרגליים על הרצפה. שימו לב, מכאן מרמים את הרגל ונשארים. אוקיי, חבר'ה, התמדה זה מאוד חשוב כדי להצליח בברייקדנס, תמשיכו להתמיד, תמשיכו לעבוד, תמיד אנחנו כאן אתכם, בשבילכם, לענות לכם על כל שאלה, פשוט תרשמו, תגיבו לנו, שמחים שאתם איתנו, פיס.